טוב, הנה, יופי. תראו, פה עושים את הלחמים. הנה כל הלחמים, חלות. הנה, תראי. עכשיו נראה לך את כל העוגיות שאכלתי היום. זה לא הרבה, אבל זה מה שהיום הכינו. זה עם שוקולד צ'יפס. הנה. פה זה המקרר, אני מת מפה, זה עוגיית טעימה. תראי. פה זה הכל עוד לפני שהכינו. תראה ואני אראה לך את העוגות. פה זה הכל הבצקים בינתיים. וואו, קפאתי. זוגות אני אוכל פה חבל אחת הזמן. פה זה מקרר של מינוס 16 מעלות, וואו וואו. וואו. פה גם יש כל מיני עוגות. לא יכול לעמוד פה יותר מדי. הנה זה גלידות פלדמן. אוי בואי בואי לי איזה כוח. הנה תראי, זה עוד מגשים של עוגות. לא יכול לעמוד פה, אני מת מכוח. עכשיו אני אראה לך את המשאית שאני נוהג עליה. זאתי המשאית. נחזור למפעל. נראה לך עוד כמה דברים. פה כל הלחמים. קצת חשוך פה. כל הסוכר, חלב, לא יודע מה הולך פה. נראה לך עוד פעם את קוראים לזה שלכם מטה, תמה, לא יודע. הנה זה. תראי, זאתי המרגרינה המקומית, זאתי המרגרינה היותר זולה. קודם הוא אמר לי, המרגרינה היקרה זה שלכם. רואה? ההצלחה שלך, האתגר שלנו. הנה. זהו. ראית הכל נראה לי. מספיק לך. תראי, זה עוד סוג עוגיות שהיום הוא עשה. היום לא עשו הרבה דברים, רק העוגיות. זה עוגיות צ'יפס. נראה לך עוד צורה של עוגיות. שנייה, וואי וואי, כמה זמן כבר. זאתי המכונה שמכינה את העוגיות. רואה, מכונה גדולה. אני היום השמדתי לחמים שפג תוקפם. אין לי כוח להראות לך עוד צורות של העוגיות כי זה כבד ולהרים את זה. וזהו, אני היום סיימתי את יום עבודה. השעה עכשיו 4:40. הנה נראה לסבא הדופשניות שהוא אוהב.
אני לא יודע מה קשור הקרמל הזה, אבל יש פה גם כאלה עם קרמל. זהו. טוב, אני הולך להתארגן וללכת הביתה. זה המגפיים שאני לובש. יאללה, ביי לכם.